יש שיחה מאוד מעניינת של הרבי מלובביץ' שמסביר מה ההבדל בין אמונה בהשם לבין ביטחון בהשם. הבדל ענק, הבדל גדול. אני בטוח שכולכם כבר יודעים את זה, אבל בואו רק נרענן את הזיכרון. בואו ניכנס. מה ההבדל בין אמונה ל-trust, ביטחון? הבדל גדול. אמונה יותר קל להגיע. אתה מאמין בקדוש ברוך הוא, כל מה שעושה, כל מה שמגיע, בפרנסה, בבריאות, בחיים, הכל לטובה. הכל טוב, הכל מחושב, הכל מהשם, הכל מכוון, הכל מסודר. לפעמים לא רואים את זה, לא מרגישים את זה. אולי לא מגיע, אולי זה. אתה כל הזמן חושב, אתה יודע בפירוש שקדוש ברוך הוא מחיה אותנו, נותן חיים, נותן בריאות, וגם הדברים שאנחנו כאילו מצטערים בגשמיות, אנחנו מבינים שהכל מכוון מהשמיים, מהשם. זה אמונה. ביטחון זה כבר עבודה קשה. ביטחון יש הרבה דרגות בביטחון, וזה צריך עבודה בלי סוף. זו עבודה קשה. אולי נאריך בזה יותר מאוחר. אבל הנקודה של ה-trust, ביטחון בהשם, זה שאתה בטוח ב100% שיהיה לך טוב בגשמיות, בבריאות, והביטחון הוא כל כך חזק שאתה מצליח להרגיע את הנפש, אתה ככה רגוע. ככל שאתה יותר מצליח להרגיע את הנפש, ככה אתה פותח את הצינורות של הטוב בגשמיות, לאו דווקא. אמונה, אתה מאמין שכל מה שמגיע, גם אם אתה לא מבין שזה קשה, כואב, או צר, הכל מהשם, הכל מכוון מהשם. ביטחון, אתה ב1,000,000% מאמין ומרגיש ובטוח שהשם ייתן לך בריאות טובה, פרנסה טובה, חזק, אמונה, הביטחון הוא כל כך חזק שאתה כל כך רגוע. זה כמו שמישהו שם לך בבנק עכשיו $100,000,000 רגוע, החשבונות משולמים, הבריאות מסודרת. הביטחון הזה בעצם עושה משהו. אם אתה ככה בוטח, ולא משנה איך אתה התנהגת, הקדוש ברוך הוא זה אבא שלי, הוא אוהב אותי איך שאני, אבל הביטחון הוא כל כך חזק, אתה מושך, אנחנו מצליחים למשוך פה למטה את הברכות האלה על ידי הביטחון הזה, וזה עבודה קשה. מסופר על משה, אולי אני ארחיב את זה עוד קצת בחלק השני של אותו רעיון. אנחנו עכשיו בפרשת מטות מסעי. אני אכנס קצת יותר לעומק את ההבדל בין יעקב ליוסף, בביטחון בטרוסט בהשם, משה רבינו. נדבר על זה, אבל זה הנקודה התכלית, זה הסיכום של הנושא. אמונה בהשם זה גם כל מה שקורה, זה הכל מהשם, הכל מכוון, גם דברים שאנחנו לא מבינים, גם דברים שלא רואים את זה בגשמיות טוב. ביטחון שזה 100% יהיה לי טוב בגשמיות, כי השם אוהב אותי, ועל ידי זה מושכים את הטוב. אז בוא ניכנס לפרשת השבוע. זה דברים שאתה מאמין, כל מה שקורה, גם דברים שאנחנו לא רואים שזה טוב, ואנחנו לא מבינים, דברים שקורים לנו, כואב לנו, הכל מהשם, זה אמונה. אבל ביטחון, 1,000,000% יהיה טוב. אז באמת יהיה טוב. עכשיו, למה אני מקדים את הדבר הזה? לפני שנגיע לנקודה הזאת, אנחנו נמצאים פה עכשיו בשלושת השבועות שבין 17 בתמוז שהיה ביום חמישי ל9 באב, שזה 21 יום. באנו עכשיו מפרשת פנחס. פרשת פנחס היה כמו תרופה למכה. 21 יום היה עד 9 באב, יש לנו בסוף הפרשה של פנחס 21 יום של חגים. הרי הימים האלה יהפכו לימי טוב, ששון ושמחה. יש לנו כבר את התרופה שהתורה בסוף הפרשה נותנת לנו את כל הרשימה של כל החגים, שכולם ביחד, מפסח, שבועות, ראש השנה, יום כיפור, סוכות, שמיני עצרת, כולם ביחד, זה 21 יום, כנגד 21 יום שלושת השבועות האלה, שיהיה בעזרת השם ששון ושמחה. וזה מתחיל עם הפרס נובל לשלום של פנחס, שפנחס זה אליהו, שאליהו יבשר לנו את המשיח, את הגאולה בעזרת השם. אז עכשיו באנו מפנחס, בואו נראה מה קורה עכשיו בפרשת מטות מסעי. השלה הקדוש אומר שבדרך כלל שלושת הפרשות האלה
מטות, מסי ודברים תמיד נכנסים בתוך שלושת השבועות האלה. בואו נתייחס עכשיו לפרשת מטות של הפרשה שלנו, נסכם אותה בשלושה נקודות של כל הפרשה, ונעמוד על נקודה אחת שהתחלנו בה, בעניין הזה של ביטחון. אוקיי, הפרשה שלנו של מטות ומסי, מטות מתחילה עם שלושה נושאים. נושא הנדרים, נושא המלחמה עם מדיין, ולקחת שלל ולחלק את השלל, והנושא השלישי זה בני גד ובני ראובן שנשארו מעבר, וחצי שבט מנשה שנשארו מעבר המזרחי של הירדן. עכשיו, אנחנו הרי פה, בשיעורים שלנו, אנחנו במסע של הנשמה להגיע לעולם הזה למטרה מסוימת. נכון? אתם זוכרים? מה הסיבה שאנחנו מגיעים פה לעולם? כדי לברר ולהעלות ניצוצות, להפוך דברים. הפרשה שלנו עם שלושה נקודות האלה של הפרשה, אנחנו רואים במיוחד. נדרים. מה זה נדר? אני נודר שלא יהיה לי זה וזה. כן? הוא לא רוצה את הדבר הזה, הוא רוצה להתקדש. דברים שמותרים. מצד אחד יש פה שאלה פשוטה. לא מספיק לך את הדברים שהתורה אסרה, אתה מוסיף? התורה לא אוהבת את זה. יש כאילו זה סתירה מהפרשה שלנו שעושים את הנדרים, לבין זה שלא מספיק שהתורה אסרה לך, אתה מוסיף. אלא מה? בתחילת הפרשה אומרת, השם אומר לנו שחכם או בית דין או הבעל ואישה מפרים את הנדר, על ידי שמפרים את הנדר הוא מתבטל. איך הופרים את הנדר? תלמיד חכם עוקר את הנדר מלכתחילה. ברוחניות, בעבודה רוחנית זה למה אנשים כאלה שעושים נדרים, הם רוצים להתרחק מלא טוב, היצר שלהם סוחב אותנו במקומות כאלה והם רוצים להתרחק. זה לא המטרה, זה לא השורה התחתונה, הרי אנחנו באים לברר, אנחנו צריכים כן להתעסק. אז כל העניין הזה של נדרים מתחילים, אם להתרחק, אם אתה לא במצב, אתה קטן, אתה עדיין לא מצליח להתגבר, אבל כל המטרה היא להפר, לעקור, להרים אותך למצב כזה שתוכל להתעסק בעולם ובכל זאת לברר אותו. לכן ההפרה של התלמיד חכם והפרת הנדרים זה התכלית בעצם. שנגיע למקום כזה שנוכל לברר ולהישאר בעולם בקדושה ולברר את העולם. זה המטרה. בירורים, זוכרים? בירורים. אותו דבר גם עניין הזה של מלחמת מדיין. הם הרי פיתו את עם ישראל, נהרגו עם ישראל על ידי הבנות ועל ידי עבודה זרה של פהור, עשו שם מלחמה, לקחו להם את המדינות, כל הערים שלהם היו קרויים בשם של עבודה זרה, בני ראובן, מנשה, החליפו את כל השמות, ששמות של עבודה זרה, העלו את זה, הפכו את זה וביררו את זה לקדושה. גם שם יש נושא ארוך, אנחנו רק מסכמים כרגע. עכשיו מגיעים לבני גד ובני ראובן. בני גד ובני ראובן ביקשו ממשה, שזה הנושא שרציתי עליו לנגוע היום. אנחנו רוצים פה להישאר, יש לנו הרבה מקנה, הרבה כבשים, הרבה, איזה ירוק, איזה יופי, נשאר פה מעבר הירדן. מה משה אומר להם? אתם עוד פעם עושים כמו המרגלים שלא רצו להיכנס לארץ ישראל? התחיל להזהיר אותם. מה? אז מה הם אמרו לו? לא, אנחנו ניכנס ראשונים. נילחם ראשונים, לקח להם 12 שנה לחזור הביתה. ניכנס ראשונים, להילחם, מסירות נפש, ורק אז הם חזרו הביתה. זאת אומרת שמשה הסכים, מלכתחילה הטענה שלהם הייתה להישאר. מה הטענה בעצם? כמו המרגלים, הם לא רצו להתעסק עם העולם. הם רצו להישאר רועי צאן. כמו לפני שהיו, לא מתעסקים, לא חופרים, יש פה שטח, לא מתעסקים עם העולם, כיף, מתפללים, לומדים כל היום. משה אומר להם, זה לא המטרה. המטרה היא לעבוד ולברר, כמו שדיברנו, בירורים. אז מה משה? משה צועק עליהם, אומר להם, איך זה יכול להיות? אז הם לא, אנחנו נמסור את נפשנו. הם קיבלו כוח ממשה ששאל אותם והזהיר אותם, ואז המסירות נפש שלהם הייתה גם במקום כזה שיש להם נוח ולהיות רועי צאן. וגם אז הם מתעסקים עם העולם, כי יש להם את המסירות נפש כבר. עכשיו יש פה שאלה פשוטה. אנחנו יודעים שהאבות, אברהם, יצחק ויעקב היו רועי צאן, כמו שבני גד ובני ראובן ומנשה שביקשו, נכון? יוסף לא היה. הוא היה, כשהוא היה בבית, כשהם היו רועי צאן, אתם זוכרים שיעקב שלח אותו לחפש איפה האחים שלו? הוא היה בבית, לומד. אחר כך במצרים הוא היה מנהל המשק של פוטיפר, בבית, בשר. אחר כך עשו אותו מנהל האחראי בבית הסוהר. ובסוף הוא נהיה מנהל על כל מצרים, מלך מצרים. יש פה שאלה פשוטה. בני גד ובני ראובן, שהם רצו להיות רועי צאן, בדיוק כמו אברהם, יצחק ויעקב והשבטים,
למה משה צעק עליהם? ואז על ידי זה שיש להם את המסירות נפש, ישתנה. אברהם, יצחק ויעקב, כולם היו רועי צאן, והשבטים היו רועי צאן. בואו ניגע בנקודה הזאת מה ההבדל בין מיוסף שהוא לא היה רועה צאן לבין שאר אחיו. שפה ניגע בנקודה שעכשיו אנחנו רוצים לדבר את ההבדל. אתם זוכרים כשיעקב חזר מלבן ועשיו חיכה לו בפינה, רצה להרוג אותו? יעקב שלח לו מתנות והשתמש בלשון כל כך קשה, אדוני, אדוני, 8 פעמים. הוא לא קיבל עונש על זה, אבל קיבלנו שהצד השני קיבל 8 מלכים בגלל הדבר הזה. זה לא עונש, אבל יעקב לא צריך להשפיל את עצמו יותר מדי. יוסף, בזמן שהוא היה בכלא, הרי הוא פתר את החלומות לשר המשקים, אז הוא אמר לו, תעשה לי טובה, תזכיר את השם שלי, אני בכלא פה יושב, תזכיר את השם שלי. הוא שכח, הוא נשאר בכלא עוד 2, עד שפרעה חלם חלום. זאת אומרת, יוסף נענש, יעקב לא נענש. אתם רואים פה אמונה וביטחון? מה ההבדל? למה יעקב לא נענש ויוסף כן נענש? הוא קיבל עונש להישאר 2 נוספות. כי יוסף היה בדרגה יותר גבוהה מיעקב והשבטים. הם התעסקו בעולם, זה היה שייך להם. הדרגה שלהם הייתה שייכת לעולם, לעולם הבריאה, והוא שייכת לעולם להתעסק ולברר, כמו שדיברנו עם הנושא שאנחנו מתעסקים בו. לברר את העולם. אתה צריך להתעסק עם העולם כדי לברר אותו. אז לכן העולם משנה. כדי לטפל בעולם, אתה צריך כלים ששייכים לעולם. אתה צריך פשוט לטפל עם כלים ששייכים. לכן ביקש, דיבר. מה שאין כן יוסף, הוא בהתחלה לא ידע את הדרגה הגבוהה שלו. הוא היה בדרגה כל כך גבוהה שלמעלה מהעולם. אז לכן הביטחון שלו היה צריך להיות הרבה יותר גדול לפי הרמה שלו. היה לו רמה מאוד גבוהה. שכל מה שהוא מתעסק, הוא לא צריך להתעסק יחד ממש עם העולם. מה שהוא עושה מתבטל באופן ממילא. לכן הוא נענש. לפי הדרגה שלו, שהוא היה בדרגה יותר גבוהה מהשבטים, הוא נענש 2. לך לא מתאים להתעסק עם העולם. למה ביקשת עזרה ממישהו? השם מטפל בך. כל מה שתעשה, הכל פתוח. אין לך שום דאגות. למה אתה מתעסק עם העולם בכלל? אתה עושה דברים, הכל נפתח לך. למה? כי הדרגה שלו והסוג של הדרגה שלו היה כזה שהכל נהפך לממילא. כמו הביטחון שלו צריך להיות במצב כזה שהכל נהיה במילא, באופן לבד, כי העולם לא מפריע. עכשיו, זה היה השבטים, זה היה האבות ויוסף. לפני מתן תורה. אחרי מתן תורה, הכוח הזה להתעסק עם העולם ולברר, קיבלנו כל עם ישראל. לכן המרגלים שחשבו להישאר במדבר ולא להתעסק עם העולם, נענשו, כי לא תכלית. כל הדיבורים האלה על רועי צאן ולהישאר בחוץ, זה היה לפני מתן תורה, את ההבדל בין השבטים ליוסף. אבל אחרי מתן תורה, דווקא פה למטה. הרי מה אמרו למלאכים? למה אתה נותן את התורה לעם ישראל? אז השם אומר להם, מה אתם רוצים? יש לכם יצר הרע? זאת אומרת שצריכים להתעסק עם העולם. ויש כוח לעבוד, הרי ולהצליח. כמו שאמרנו, שירדו עליונים ותחתונים עלו, התחבר הגשמיות והרוחניות, נתנו כוח לעם ישראל לעשות. לכן, כשהגיעו בני גד ובני ראובן, ולבקש להיות רועי צאן, כמו השבטים או כמו המרגלים, משה יתרעם עליהם. אחרי מתן תורה אתם מבקשים את הדברים האלה? צריכים להתעסק עם העולם, מה אתם נשארים פה? הם שמעו את זה, קיבלו כוח לעשות מסירות נפש. מסירות נפש, גם שמתעסקים מעבר הירדן, זה היה גם כן עם התעסקות שבעולם. זאת אומרת, הם לא עושים את זה בגלל שהם בורחים, הם עושים את זה בגלל שהם רוצים לקיים את רצון השם. כמו שבכל מקום יש אחד שמתעסק בלימודים יותר, ויש אחד שמתעסק בעסקים יותר. יש בגמילות חסדים ויש בתורה. אז השילוב הזה של בין השבטים לשבט גד ומנשה, חצי שבט מנשה וראובן, הם היו יותר בתורה וגם מתעסקים בגמח, אבל הנושא העיקרי שלהם היה העניין של תורה. וכבר דיברנו ברוחניות, שזה 3 האומות, קני, כזיו והקדמוני, שזה 3 המוחים בחסידות, והם 7 ספירות. לא ניגע בזה כרגע, אבל רק רציתי להגיד את הנקודה הזאת, שהעניין על ביטחון לפי גובה הרמה שלך, שם מצפים ממך שיהיה לך את הביטחון בהשם יותר. יש באופן ממילא, ויש באופן שצריכים להתעסק, אבל זה עבודה. לכולם זה עבודה. וגם בהזדמנות אחרת לדבר על משה רבינו, גם שם היה איזה עניין
שבזה שהוא פחד אז נודע הדבר, נדבר בהזדמנות. שיהיה יום טוב, קיץ טוב.